שלום שלום למשה שרביט. שלום וברכה. החלק הראשון, ההתחלה של מסע החיים, הסיפורים, היצירות, הספרים. קודם כל רק שאלה קטנה ככה תזכורי, כי זה לא יאומן. הגיל שלך הוא? 87 ומספר ימים. הסוד של אריכות הימים? הוא קשור, תכף אני אספר. ובכן ככה, ראשית, על מנת לספר קודם כל, השאלה שאני מתבקשת היא, למה כתבתי ספרים? בוודאי, למה כתבת ספרים? אז יפה, הספרים נכתבו רק בגלל, אני לא מתכוון להיות סופר, ולא חשבתי להיות סופר, כן. לא חשבתי להיות סופר, אלא מה הבעיה היא, שפשוט מאוד פקדה את משפחתי, לצערי הרב, אסון, אני הורה שכול, שבמשפחתי נפלו 5 בעת שירותם בצבא. 5? 5. דודי ב-48 בירושלים, אחי ב-78 בחרמון, הבן שלי ב-95 בפיגוע בבית ליד, רץ כחובש לעזור, על זה קיבל צלש. בן אחי בדרום לבנון, 2 אחריו, באותו יום, רק זה היה עם שקיעת השמש, אז לפי הדת זה נחשב יום לאחר מכן. עוד 2 חלפו, ובן גיסי גם נהרג. ובכן, 5 ממשפחתי נפלו. עכשיו, אני את כל זה סובל, צובר וצובר, עד שיום אחד לא יכולתי עוד ללכת. אני הולך לרופא, אומר לי, בודק, הוא אומר לי, אתה צריך לעשות ניתוח לב. אמרתי לו, אני, לא יודע לעשן. בחיים לא עישנתי, לא יודע. ואני לא שותה משקאות חוץ מבירה שחורה. למה אני צריך לעשות ניתוח? הוא אומר לי, אתה לוקח ללב. אמרתי לו, נכון? ספר לי. אני מתחיל לספר לו שדודי נהרג, ואחי, ואחת, ושתיים, והוא אומר, יש עוד, אני אומר, 3, עוד, 4, עוד, 5, זהו. הוא אומר, אדוני, יש מקרים שאלה מקרה אחד, אדם הולך לעצמו, גומר את חייו. איך אתה, 5, מחזיק מעמד? אין לי תשובה, לא יודע, אבל אתה צריך לעשות ניתוח לב. טוב, אז מתי? הוא אומר, אתה תגיד, איך אני יודע? אתה תבוא אליי, תדאג, אתה תחיל ללכת לאט. ואז עבדתי כמדריך טיולים. אני עובד יום אחד, אני מרגיש צורך ללכת הליכה שבעלייה קטנה, שאני בדרך כלל עושה אותה תוך דקה. אני מתחיל לגרור את הרגל כמו אדם בן 100, עושה את זה לא בדקה, ב-20 דקות. אני בא לרופא ואומר, זה הזמן, עכשיו צריך לעשות את הניתוח. אמרתי לו, טוב, נעשה, איפה? אז אמרתי לו, איפה אתה רוצה? הוא שואל אותי. אני לא מכיר, זה ניתוח בראשון בחיים שלי, איפה אני אעשה? אז הוא אומר, תשמע, יש פרופסור מרין שפעם היה בחיפה, הוא עבר לירושלים, דבר איתו. אני מדבר איתו, אומר לי, זה יעלה לך 36,000 שקל. אני מדבר לפני 24 שנים. טוב, מישהו אומר לי שיש גם רופא כזה גם בשערי צדק. אני שואל, גם הוא מבקש 36. 1,000 שקלים. כן, 1,000 שקלים. אני מתייעץ, זה אומר לי כך, זה אומר, בסוף כולם אומרים לי, לך על פרופסור מרין. הלכתי לפרופסור מרין, למזלי, בת אחי, שאבא שלה נהרג, שהוא יותר צעיר ממני, האח הזה, עבדה בהדסה. אז היא אומרת לי, דוד, משה, קוראים לי, אם כשתרצה לעשות את הניתוח, תגיד לי, אני אדבר שם במשרד, יעשו לך הנחה. אמרתי, אוקיי. והנה הרופא קובע, אומר לי, שבוע הבא אתה צריך לעשות את הניתוח. אני מגיע לירושלים, לבית חולים עם הר הדסה, בהדסה ועין כרם, יחד עם אשתי, ואני אומר לו, נו. והאחיינית שלי כבר חיכתה שם, אומרת לי, בואי איתי למשרד. אני בא למשרד, היא אומרת למנהל שם, הנה זה דודי, שבנו נהרג, ואבא שלי זה אחיו, גם הורה שכול. אז הוא אומר, טוב, שב. אמרתי, הילד, את יכולה ללכת, היא הלכה. והוא מתחיל, אומר לי, רגע, חכה. אני מוציא 3 צ'קים, התכוונתי לחלק את זה. ברור. אז הוא אומר לי, רגע, עושה כל מיני חשבונות, אומר לי, 24,000 שקל. אמרתי, טוב, תודה רבה. אני בא לכתוב, אומר, רגע, חכה. הוא אומר, 25. אני עושה עוד כמה רגעים, 24,000 שקל. אמרתי, תודה רבה. אז אני אומר, הוא אומר לי, למה אתה לא כותב? אמרתי לו, אולי תגיד לי עוד פעם רגע, וזה ירד יותר. הוא אומר, עד כאן.
מפחות מזה אני לא יכול. בשלושה תשלומים שילמתי לו 8,000 שקל. כל חודש? כן. חודש כן, חודש לא, משהו כזה. והם קיבלו את זה בבית חולים הדסה. עכשיו אני נכנס, מכניסים אותי שם, בבית חולים. אני ישן למחרת בבוקר, מגלחים את החזה על מנת לעשות את הניתוח. והנה אני רואה שהבן אדם מגלח לי גם את הרגליים. אני אומר, סליחה, למה אתה מגלח את הרגליים? אומר, עושים לך ניתוח לב. אמרתי, נכון, אבל מה קשור רגליים לזה? מתברר שמי שעושה ניתוח לב ברגליים, בלב, לוקחים לו עורק מהרגל ושמים לי כאן, ואני לא מעשן. אני אומר, אבל אני לא צריך, אני לא מעשן. והוא כבר נתן לי כדור שמכין אותי לקראת הניתוח, ואני קצת מטושטש. אני אומר לאשתי, יפה, תגידי לרופא, תעמדי על כך. זה שהרגל נקייה מגלגל שהוא גילח אותי, שלא יעשו לי, יוציאו לי עורק מהרגל וישימו לי שם. אני לא צריך את זה, רק בחזה. היא אוכן אומרת, ואני כבר מטושטש, ואני מספיק לומר לאשתי, שהיה גם אחי איתה, אמרתי לה, תראי, אם הוא יעשה תיקון, תעשי לי שתי אצבעות, סימן וי. אבל אם הוא יעשה, יחליף את השסטום, תעשי 5 אצבעות. ואז אני צריך לקחת 10 כדורים כל יום. בסדר? אני כבר, הכדור השני נרדמתי, עשו את הניתוח, אחרי 7 שעות, משהו כזה, אני קם, ואני עוד בהרדמה של הנרקוזה, והיא עושה לי עם היד. עכשיו, מה שהיא עשתה, היא עשה 2 אצבעות, אבל מה שאני ראיתי בהרדמה, יער של אצבעות. אז, אבל המוח שלי עובד, אני, נו. אלוהים אמר, כנראה שצריך לעשות להחליף, להחליף. כעבור יומיים כבר ניתקו לי חלק מהצינורות, ואני אומר לאשתי, יפה, הם יחליפו שם את כל המערכת. אומרת לי, לא. אמרתי לה, אמרתי לך, תעשי 2 אצבעות. אמרתי, כן, עשית לך 2 אצבעות. אמרתי לה, אבל את יודעת מה אני ראיתי? יער של אצבעות. כי ההרדמה עוד הייתה עליי, אני מטושטש, לא רואה כל כך. ככה זה אחרי ההרדמה. בקיצור, לקחתי עד היום כדור אחד בלבד, בגלל שהוא תיקן את השסטום. הכל בסדר, יפה. וככה עכשיו התחלתי להמשיך לחיות ולכתוב. אבל בטרם אני אתחיל את הפרק הראשון, אני רוצה לומר כמה דברים. א', ישנו סופר אמריקאי בשם הסופר ארנס המינגווי, אשר אמר שכל אדם צריך לעשות בחייו 3 דברים. א', לנטוע עץ, ב', להביא ילד לעולם, וג', לכתוב ספר. תודה לאל, אני הצלחתי לעשות את 3 הדברים האלה. לא ולכן, היא נשמע בכך. כן. עכשיו, נוסף לזה, יש עוד דבר שרציתי להביא לידיעתכם לקהל שצופה, והוא, כולנו מכירים את יגאל אלון, האיש הדגול. הוא אמר דבר אחד חשוב, עם שלא יודע את שורשיו, על תידו לוטה בערפל. ולכן אני עשיתי את העבודה שאותה אתם רואים מאחוריי, את השורשים עם כל המשפחה, שזה שבט קטן יחסית, שזה חלק מ5 משפחות, שאם אתם רואים מאחוריי, זה משפחת ארמוזה, אחר כך חפץ, אחר כך מימרן, אחר כך שלום ושרבית. הם כולם התאחדו. איך הם התאחדו? הם פשוט התחתנו אחד בשני. למשל, הראשון, משפחת ארמוזה עסק בענייני חלב, בעיר העתיקה בירושלים, וצבר לו. הוא היה יחידי בירושלים, היה קונה חלב מהערבים ומוכר ליהודים. לא יומן. והם רצו רק חלב מיהודי, כי זה קשה. נכון. אז הוא דאג לכך לכל, ואז פתאום נכנס אדם שנקרא משפחת חפץ, נכנסת לתמונה. למה? כי גם הוא רוצה לעסוק בענייני חלב. עוד הם רבים ביניהם, הבן של משפחת ארמוזה שם עינו באחת מבנות חפץ. התחתן איתה, ואז הבעיה נפטרה. פתרו את הבעיה, לא צריך לריב, לא מריבות, אז התחלקו. זה 55%, זה 45%, והכל טוב. לימים הופיעה עוד משפחה, שנקראת משפחת מימרן, שגם היא רוצה לעסוק בענייני החלב, והיא עוסקת בזה. אבל כדי שהיא תעסוק בענייני החלב, הבאים הארמוזה וחפץ, שוברים להם את הקדים, החלב נשפח, ועוד פעם, והוא לא נואש, משפחת מימרן, שזה אגב הסבתא שלי שייכת להם, ועוד פעם ועוד פעם, עד שהוא פונה לרב, לא לבית משפט, שימו לב, לרב. והרב, יושבים הרבנים ביחד, ומתקסים עצה איך לפתור את הבעיה. בסוף, סליחה, הם מחליטים, הבעיה תיפטר בצורה כזאת. משפחת ארמוזה תקבל 45%, משפחת חפץ
25% ומשפחת מימרן 15%. וככה השקט בא על מקומו. מה גם לימים אחד ממשפחת מימרן שם עינו בבת משפחת חפץ. אז ככה השבט הלך וגדל. ומי זה שגדל? מי זה שלקח אחת ממשפחת מימרן? זה הסבא שלי שקראו לו יוסף שלום זכרונו לברכה, שאצלנו במשפחה קוראים לו הפפו. כך נהגנו לקרוא לו. הפפו. הפפו. כמו גם אצל אשכנזים, אני לא יודע איך קוראים לזה איזה תואר לסבא רבא, משהו כזה, אבל אצלנו כך נהגנו לקרוא לו, ועד היום אחי פתח רשת כזאת שאנחנו כותבים בינינו בעקבות הספרים שכתבתי, וזה שבט פפו. אומרים פפו, אז כולם יודעים, כל מיני הודעות, אני, כל הודעה ששם אני אמרת, אני היחידי ששולט על הכל. מה שרוצו לדעת, היה אומר לי אדם רק את שמו, הייתי אומר לו, רק תגיד לי את שם האבא, הייתי אומר לו, מי זה הסבא שלו, מי זה אבא שלו, כמה אחים יש לו, כמה ילדים, באיזה גילאים, מה שם אשתו. הוא היה אומר, איך אתה יודע את הכל? אמרתי לו, כי אני עבדתי על השבט הזה, שאת התמונה אתם רואים מאחורי הקיר, שיש שם חלק קטן מחמש המשפחות, כי אחר משפחת... 3,000 שמות. זה חלק קטן. כן, אבל היום, אם אני הייתי עושה את כל השבט הגדול הזה, שלימים גם אחרי שלום שהתחתן עם אחת מימרן, אבא שלי מופיע, התחתן עם אחת ממשפחת שלום, ואז זה שרבית. לכן אתם רואים מאחוריי כתוב, מימרן, ארמוזה, חפץ, מימרן, שלום ושרבית. חפרתי וחפרתי בשכונות ירושלים, כן, ועכשיו אני מתחיל, עברתי, חפרתי וככה הגעתי. מה שאתם רואים כאן, את התמונות שיש שם, הן שלושת התמונות שמספרות על בתי כנסת בעיר העתיקה. רק שתדעו, ברוב היהודי חיו בעיר העתיקה קרוב ל-3,000 איש, אבל היו שם 58 בתי כנסת. אני הייתי באיסטנבול, איסטנבול יש 12 מיליון, בירושלים יש בתי כנסת יותר מאשר באיסטנבול, 3,000. באיסטנבול יש 2,500 מסגדים. רק תראו כמה ירושלים היא דתייה והיא שומרת. אבל על זה אפשר לדבר, להרחיב עוד לדיבור. אני לא רוצה להרחיב, אני רוצה להמשיך כרגע אלינו. מה קורה עכשיו? משפחת תרמוזה. אבל נתחיל לדבר על משפחת תרמוזה, המקור. מאיפה בא המקור? קודם כל, המילה ארמוזה בספרדית פירושה בעברית יפה. אני מדגיש, 1442 היה גירוש יהודי ספרד. 50 שנה לפני זה, 1442, אני מדגיש, 1442, חי יהודי בשם אליהו, בכפר שקראו לו לכפר ארמוזה, עם יוד. הוא אימץ את שם הכפר על משפחתו, רק לא אמר ארמוזה, אלא אמר ארמוזה. ומכאן, בכל השבט, הכל שמדברים, אף אחד לא ידע, גם אני לא ידעתי, בימים, באקראי, פתחתי במחשב ואני מחטט, והנה פתאום אני מגלה שלמה זה ארמוזה? כי היה כפר כזה וכזה שם. ומי חי בכפר הזה? יהודי בשם אליהו ארמוזה, שאימץ את שם הכפר. היו לו, יש שתי גרסאות לגבי הסיפור שאני אומר. האחת אומרת שהיו לו 3 בנים. גרסה שנייה אומרת שהיו לו 4 בנים. אני מקבל את הגרסה הראשונה, כי עליה כתוב חומר רב יותר של 3 בנים. עכשיו, האיש הזה היה זקן. הוא פנה עם 3 ילדיו ואמר להם, אני מבקש מכם דבר אחד. לפני מותי, שהשביע אותם, שהם ישמרו על השמות אליהו ואברהם, שזה יעבור מדור לדור. הילדים הבטיחו לו. האבא נפטר, קברו אותו, ולפני שקברו אותו, הם נדרו נדר שכל אחד ישמור על השמות האלה, אליהו ואברהם. ואחד מהילדים נסע לסוריה, השני נסע לגרמניה, השלישי לירושלים. אני כרגע רוצה להתמקד על זה של ירושלים. זה של ירושלים, אמרתי, הוא בא לארץ ב-1442. עד היום לא עזבו את ירושלים, עד היום הזה. ומי שנמצא שם בירושלים, ישנה שכונה בירושלים שקוראים לה מזכרת משה, שנמצא אדם שקוראים לו מוני ארמוזה, שהוא יש בחור צעיר יחסית בסביבות גיל 50, עובד בחברת חשמל, אבל יש שם בית כנסת שהסבא רבא שלו, עוד נדבר על מה שהוא עשה לבית הכנסת, הוא הקים אותו.
והוא ממשיך לקיים, ויש לו קול נעים מאוד, והוא מכיר את השירים הספרדית, הוא מופיע גם לא פעם בטלוויזיה, מאוד מאוד ממליץ לשמוע, ממנו קלטתי לא מעט מהסיפורים, חלק השאר, עיר מוזה הוא לא ידע, זה אני גיליתי לבד, ויש עוד דברים שאני גיליתי לבד. הייתי בא עליהם וחוקר את המשפחות, עכשיו אני בא, אני שואל את האנשים, אני זוכר את משפחת, את הסבא של מוני עיר מוזה, שקראו לו מורנו, הייתי בא אליו, ואומר לו, אני רוצה לקלוט. אני שומע את הסיפור מסוים, הוא אומר לי, ואני כותב כמה ראשי פרקים, אני מסיים לכתוב, אני מסתכל עליו, הוא נרדם. אני אומר לו, בספרדית דיברתי איתו, אומר לו, סליחה, מורנו, אוטרווס, פודס מאז, אתה יכול להמשיך? ואז הוא ממשיך. סליחה, בפעם השנייה, הקהל, אשתו, התערבה ואומרת לי, אתה לא רואה שהוא לא מרגיש טוב? הוא חולה. אתה לא יכול להיה איזה, אמרתי, סליחה, מפסיק. הלכתי הביתה, אמרתי, מה אני אעשה? איך אני אמשיך להקליט אותו? ואז פתאום אמרתי לעצמי, איזה טיפש אני. יש לי בבית טייפ קטן, תביא אותו. הבאתי אותו, אני שואל, הכל מוקלט, אני לא ישן, כי טיק טק, טיק טק. וככה הקלטתי ממנו הרבה סיפורים, ויותר לא יכולתי לשמוע. באתי פעם שלישית, הוא כבר הלך לעולמו. וואו, בן כמה הוא היה? הוא היה צריך להיות בסביבות ה-80, 70 ומשהו, לא זוכר מי. אבל אבא שלו, עליו אני רוצה להתמקד, יצחק עיר מוזה. כי עליו יש כל כך הרבה סיפורים שהקהל ישמע עכשיו יהיה המום. יצחק עיר מוזה. אז בדיוק במילים המרתקות האלה, יצחק עיר מוזה, אנחנו נפתח את המפגש ואת הרעיון הבא. יצחק עיר מוזה. משה שרביט. כן. היוצר של כל כך הרבה סיפורים וספרים, היהודי הנודד ושרבית הקסם, תולדות המשפחה, תודה רבה לך על המפגש הזה.